אחים יקרים, קהל קדוש ואהוב, אני רוצה להעביר לכם מסר חשוב, ואולי המסר החשוב ביותר שתשמעו, שיכין אתכם לחודשיים שלושה הקרובים, ובפרט עכשיו בימי השובבים. קהל קדוש, תראו מה קורה בארץ, תראו מה קורה בעולם. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. אומר הנביא צפניה פרק ג' פסוק ז', אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. כל מה שקורה בעולם נועד לעורר אותנו, ואם אנחנו לא מתעוררים, אז זה בא עד אלינו. המוטציה, הנגיף, הקורונה שהייתה בכל העולם, השפעת הזו, הגיעה עד אלינו. למה היא הגיעה אלינו? כדי שנתעורר. ומה נעשה? נשים מסכות? ניכנס לסגרים? נעשה חיסונים? רבותיי, לכל בעיה גשמית יש שורש רוחני. אפשר לפתור אותה מבחינה גשמית, אבל אם אנחנו לא נתייחס לשורש הרוחני ונתעלם מהרוחניות, אז כל פעם תבוא צרה חדשה. תלך הקורונה, תבוא צרה אחרת. אמרו לשים מסכה, המשיכו להדבקות. אמרו לעשות סגר ועוד סגר, ונכנסים ויוצאים ונכנסים ויוצאים. רבותיי, אז מה עכשיו? הנה הגיע הגואל, המזרק עם הנוזל. אז עכשיו מחסנים את כולם במהירות C, כמו שפני ניסיונות. אז רבותיי, תגידו לי אתם, נגיד שחיסנו את כולם, ואז מה יקרה? תגידו, הנה יש מוטציה. צריך השלמה לחיסון. צריך עוד חיסון. צריך חיסון על חיסון מהחיסון של החיסון. קהל קדוש, תבינו, אני לא מזלזל חס ושלום, ושיהיה ברכה והצלחה לכל עם ישראל בכל מה שיעשו. אבל תבינו, אם אנחנו לא נתייחס לתרופה האמיתית, לבעיה האמיתית, אנחנו באמת בבעיה. אז רבותיי, מה הפתרון? אומר הנביא ישעיה פרק חבב, כמו הרה תקריב ללדת, תחיל תזעק בחבליה. כמו אישה שיושבת על המשבר. זה מה שקורה עכשיו עם עם ישראל. קהל קדוש, עם ישראל יכול להיגאל בשתי צורות. צורה אחת, רחמים. צורה שנייה, דינים. צרות, איסורים, משברים, הרוגים. במה אתם בוחרים? רבותיי, תדעו לכם, אין הדבר תלוי אלא בנו. תדעו נאמנה שהתרופה להצלת יהודי הארץ והעולם מהשואה הרוחנית שבאה עלינו, רבותיי. התרופה למיתוק כל הדינים וחבלי משיח הקשים מנשוא, היא רק על ידי לימוד הזוהר הקדוש. ואת זה כדאי לעשות עכשיו, בימים הכל כך טובים האלה, הכל כך מסוגלים האלה, לתיקון הפגם הידוע. ומי שינצל נכון את הימים האלה, יזכה לרפואה גדולה, ישועה גדולה, ושפע גדול של ברכה והצלחה מן השמיים. קהל קדוש, אומר הרמ"ק רבי משה קורדוברו, רבו של הארי הקדוש, מי שלומד את חוכמת הסוד, זוכה לדבקות עצומה בבורא, זוכה שמתלווים אליו המלאכים, מתעברים בו, מתעברות בו נשמות הצדיקים, משפיע שפע עצום לעולם כולו, נקרא בן לקדוש ברוך הוא. הדברים שלו פועלים בעולמות העליונים, אין כוח בחיצונים להפסיק אותו במחשבות בטלות. ורבותיי, מי אומר את זה? מי אומר שהתרופה שלנו זה הזוהר הקדוש? רבותיי, הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו. תפתחו זוהר פרשת נשאות אף צדיק. אומר הקדוש ברוך הוא לרבי שמעון בר יוחאי, בהי חיבורה דילך דיו ספר הזוהר, יפקון במן גלותה ברחמי. בזכות ספר הזוהר עם ישראל יזכו לגאולה ברחמים, כי הזוהר ממתק את כל הדינים. נכון שאפשר גם לקרוא תהילים, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, זה סופי תיבות תהילים, נכון? אבל רבותיי, תבינו, מי שרוצה גאולה ברחמים, הלימוד הגבוה ביותר, ואפילו אם לא מבינים, זה לקרוא את הזוהר הקדוש, לקרוא ולהוציא מהפה את המילים. רבותיי, חיים הם למוצאיהם, אומרת הגמרא, אל תקרא למוצאיהם, אלא למוציאיהם. ומי שלומד, רבותיי, את הזוהר הקדוש, גורס את הזוהר הקדוש, הוא זוכה לשפע עצום. מי אומר שמותר לגרוס בלי להבין? הגמרא. איפה? במסכת עבודה זרה, בדף י"ט עמוד ב'. תסתכלו שם שורה שביעית מהשורות הרחבות. אמר רבה, לעולם ליגריס איניש, לעולם יגרוס אדם, ואף על גב דמשכח, אפילו אם הוא שוכח, ואף על גב דלא ידע מה יקה אמר, אפילו אם הוא לא מבין מה הוא אומר. זאת אומרת, עצם העובדה שאדם גורס וגורס וגורס זוהר הקדוש, ודווקא זוהר הקדוש, הוא מושך שפע עצום לכל העולם. הוא זוכה שהמצוות שלו עולות בשלמות כלפי שמיים. הוא זוכה להיות מוגן מן החיצונים. ורבותיי, זו התרופה שלנו. לא רק המסכות והסגרים, זה פתרונות גשמיים. אנחנו מאבדים את העיקר, אנחנו שוכחים את השורש. אומרת לנו התורה בספר שמות, פרק ט"ו פסוק כ"ו,
ויומר, אם שמוע תשמע לכל אדוני אלוהיך, והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים, לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. רבותיי, אנחנו בעזרת השם נקבל על עצמנו, לגרוס זוהר, הארי הקדוש, הארי הקדוש, פעם אחד בא אליו איזה פושע, שעשה את כל החטאים שבעולם. אמר לו, יש לי תיקון? אמר לו, כן. מה התיקון? לגרוס כל יום 5 דפי זוהר. ואז נהיה לו תיקון מושלם, רבותיי. הוא עשה את זה ונהיה לו תיקון מושלם. 5 דפי זוהר. אגב, האם מותר לאישה לגרוס זוהר? רבותיי, מותר לאישה לגרוס זוהר. כתוב בספר וזאת ליהודה, שאימא של רבי יהודה צדקה, אמא של רבי יהודה צדקה, ראש ישיבת פורת יוסף, הייתה כל שנה עושה סיום של הזוהר הקדוש. אז מכאן ראיה שגם נשים יכולות לגרוס זוהר. רבותיי, מי שרוצה להינצל מהצרות, מהאסונות, כתוב יפול מצדך אלף ורבבה ממיניך, אליך לא ייגש, רק בעיניך תביט ושילומת רשעים תראה. איך? אם אתה תגרוס ותלמד תורה. יש אפשרות שישעבדו אותנו בחומר, בלבנים, בכל עבודה וזה כתוב, וימררו את חייהם. אבל יש אפשרות, רבותיי, שמה זה ימררו את חייהם? מה זה חיינו? זה התורה. כי הם חיינו ואורך ימינו בהם, ובהם נהג יומם ולילה. כי הם חיינו ואורך ימינו בהם, ובהם נהגה יומם ולילה. מי שרוצה גאולה ולא שיבוד, שיגרוס זוהר, שיקרא תהילים, ואלה שמות בני ישראל הבאים, אותיות תהילים, סופי תיבות תהילים שלא כסדרן. זה אומר מורי חיים סימואני, מגדולי המקובלים, ראש הל"ו צדיקים, זכות לתגן מעדנו אמן. אז רבותיי, מי שרוצה גאולה ברחמים, זה הזמן. ומי שיכול, רבותיי, יש עניין, רבותיי, לסיים עד פסח, בעזרת השם, בניסן נגאלו, בניסן עדים נגאל. יש עניין לסיים עד פסח 1,000 פעמים את כל ספר הזוהר, בסוד 1,000 פעמים של אומר. כל מי שרוצה להשתתף, שידבר איתנו, שישלח לי הודעה, שישלח לי הודעה למספר 050-410-6657, אנחנו נצרף אותו לגרסה של זוהר, רבותיי. בעזרת השם אנחנו נשלח לכם ספרים לבוא, שמשתדל, מי ידע. אז מי שרוצה גאולה ברחמים, מי שרוצה להצליח, רבותיי, להינצל מכל הצרות, במקום שישעבדו אותו בעבודה קשה, הוא יתפלפל בקושיות של הגמרא. בחומר, הוא ילמד קל וחומר. בלבנים, ליבון הלכה. בכל העבודה בשדה, הוא יתבודד. זה העבודה שלנו, זה תפילה, הוא יתחזק בתפילה, בהתבודדות. הרי מה זה המסכה? המסכה באה ללמד אותנו לשתוק. זה סוד הפרנסה, פרנסה אותיות רסן פה. לא לדבר על אחרים, כמה אנחנו מדברים. מדברים על ההוא, וביבי ככה, ובנט ככה, ולפיד ככה, וגנץ ככה. בשביל מה צריך את זה? החיים והמוות ביד הלשון. לא סתם בפרשת ויחי, 85 פסוקים כמניין פה, אלא מדחה שהכל תלוי בפה. החיים והמוות ביד הלשון. לכן קהל קדוש, בואו נקדש את הפה. מי ששומר על הפה העליון, רבותיי, כל השמיים פתוחים לפניו. לכן קהל קדוש, כל מי שיכול, בסייעתא דשמיא, כל יום לגרוס זוהר, גברים או נשים, כל יום לגרוס זוהר, תבוא עליו ברכה עד בלי די, עד בלי די. בפרט עכשיו בימי השואבים, כתוב, ואני נתתי לך שכם אחד על אויביך. סליחה. אומר יעקב ליוסף, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך. מה זה שכם? גימטריה 360. שובבים. לך יש את השובבים. אתה זכית לשמור את הברית. אתה יוסף הצדיק, היית מעל כולם. ואת עלית על כולם, הבן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. לכן הוא זכה גם ששני הבנים שלו, מנשה ואפרים, הפכו להיות כמו השבטים. למה? הוא היה בשיא התומעה. עם שני הבנים שלו, בשיא התומעה, והם מסרו נפש והחזיקו מעמד. למה? כי הם זכו לקדש את עצמם. ועד היום אנחנו מברכים את הבנים שלנו כמו שמברכים את הבנים של יוסף. עד היום כשאבא מברך את הבנים שלו, הוא אומר, שמחה אלוהים כמי? כרובן ושמעון? כאפרים וכמנשה שלו. ושמחה אלוהים, אפרים וכמנשה. נה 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 נה.
נא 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 יברכך השם וישמרך יאר השם פניו אליך ויחונך יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. אז שיהיה לכם בעזרת השם ברכה והצלחה, ותסגרו את הפסוק ויאמר שמועה תשמע לכל אדוני אלוהיך וישר בעיניו תעשה והאזנת למצוותיו ושמרת כל חוקיו כל המחלה ששמתי במצרים לא אשים עליך כי אני השם רופאך. אז רבותיי, קבלו על עצמכם בלא נדר לנצל את ימי השובבים, לגרוס זוהר, לשמור את העיניים, לשמור את הפה, לשמור את הברית, ובעזרת השם יהיה לכם ברכה עד בלי די. בכל הקמים עלינו לרעה, הקדוש ברוך הוא יפר עצתם ויקלקל מחשבותם, כי זה החיסון שלנו, התורה, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגי יומם ולילה, ואז בסייעתא דשמיא תימשך אהבה ואחווה, יהיה לנו שלום ורעות, יהיה לנו אחדות בעם ישראל, ואז, איך אמר יעקב לבניו, יאספו ויגידו לכם. מה זה יאספו ויגידו לכם, מה יקרה לכם באחרית הימים? יאספו ויתאחדו אהבת חינם. אז רבותיי, בואו נתחזק באהבת חינם, נזכה כולנו לקרב אחרים בחום ואהבה, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישלח לנו את המשיח ברחמים גדולים, כמו שהבטיח, בדי פקון ישראל מגלותה ברחמים. נפשי אליך השמיעני נא קריאתך רצה נפשי נפשי אחריך